בוקר טוב. אני כבר בסדר. מה מתק? אני כבר בסדר. בסדר. ליצ'וק. אמא, נעים לה עכשיו ברגליים. כן, אבל באמת אני צריכה להביא לה גרביים. גר לה. יכול להיות שקצת קריר לה. לילה ישנת טוב? כן, אמא, קר לי קצת ברגליים גם. אני אביא לך גם גרביים. היה לך חלומות טובים? קצת לא, אבל הייתי מאוד שמחה. אבל יש לך מים ליד המיטה. לא, הייתי קצת, אבל התגעגעתי למורות שלי ולילדים שלי. באמת? אז איזה יופי שהולכים עכשיו לגן. תוכלי לתת לכולם חיבוק. נו, לא! אני אומרת לא. תני לי את השיער. לא. היא נשארת לי את השיער. כן, כי תינוקות קטנים מושכים כל מה שנוגע להם ביד.